וזה לא שזה היה לי קל, זה לא שישבתי שם ואמרתי, יש, איזה יופי, העיקר אני עובדת. לא, בכיתי, באבתי, עליתי לבמה כל האיפור מרוח. ואני כאילו, ועכשיו נקבל את קבוצת הברבורים מכיתה א'. אני, ששנתיים קודם עמדתי בברלין, לא אשכח את זה, עמדתי על הבמה בה, היה Love Parade, את המצד האהבה, השם הרחם שלהם, ואני זוכרת שעמדתי על הבמה, היה הבמה ענקית של MTV, והכל, הכל, הכל, הסתכלתי, והכל כמו ים של אנשים. והנה אני עומדת, שנתיים אחרי. ים של ברווזים קטנים וחמודים. אבל המקומות האלה הם בונים אותנו. בסוף הם אלו שמחשלים אותנו, בסוף הם אלה שנותנים לנו את הכוחות ואת השיעורים, וזה טוב. כי האגו הזה מאוד מאוד מפריע לנו בעבודה הרוחנית, מאוד מפריע לנו בהתקדמות.